אותה לשעון הזריקות. בהתקפה הזאת, דורון ג'אנצ'י מנסה למצוא את הסל ועושה את הנקודות הראשונות של מכבי, 2-0 דורון ג'אנצ'י. הנה עבר השני, כבר עדי גורדון וניסיון בתליית המשך של בילי תומסון שלוקח את הכדור, מחטיא גם בפעם השנייה, שורה לכדור החוזר. ירושלים עדיין באפס, ג'אנצ'י עכשיו נכנס, ההחטאה הזאת הכניסה הרבה התלהבות. 10 שניות, תורג'מן לרוברטס, מוציא את זה החוצה וחטיפת כדור שם של קטש, אדי גורדון עליו וקטש עם 2 נקודות. אמרנו שיוברט רוברט צריך לקלוע, היה פה לו פה מצב ללכת לסל, ובמקום זה הוא מסר לאדי גורדון, זאת אומרת הוא התכוון והוציא את מכבי למתפרצת. ירושלים קיבטה לקחת יתרון ראשון במשחק הזה בהתקפה. פאפי תורג'מן, גורדון כבר יוצא החוצה, מקבל עכשיו את הכדור, קטש קצת מאחר, הכדור אל רוברטס שמחטיא! או! לכל המתעניינים, לסל שלום. מה זה שלום לאפרו של לסל? הייתה לביל תומפסון הצבעה מפלסטית במשחק. תורג'מן והכדור של מכבי. קטש, צ'יימברס מחליק, אבל מצליח איכשהו לדחוף את הכדור אל דניאל, ודניאל דוחף אל ליף, וליף זוכה בשתי הנקודות. מוטי דניאל כרגיל עם הראש למעלה, ואפשר לראות את חוסר הערנות בירושלים. צ'יימברס החליק, אבל השחקן הראשון לכדור היה מוטי דניאל. היתרון של מכבי ראתה עכשיו לירושלים, מה זה ריווח נכון של משחק. כן, פאפי תורג'מן עדיין מחפש את הכדור כאשר דניאל יעשה את זה בצד השני, ומכבי כבר ב-11. כן, סמוך על מוטי דניאל שעם הכדור מסתובב חופשי, הוא יהיה הראשון שיגיע אליו, הוא יצא אל הכדור הזה עוד לפני שהכדור ברח מהיד של פאפי. הוא בורח, אבל לא מצליח להימנע מהגג הזה של קולמן. הכדור מוצא את קולמן בצד השני, בחוץ, וקליעת המשך של בילי תומסון. אמרנו לרוץ בכל מחיר, מה שהאזורית עושה בין השאר, זה היא מאפשרת לקבוצה לרוץ, גם כי המערך הוא נוח לזה. חופשי. צ'יימברס מקבל את זה, מוציא לצ'ורצ'יץ' וזה בפנים, ומכבי שוב, ב-11 הפרש. המשחק של בין הגבוהים של מכבי השתפר מאוד בזמן האחרון, אחד מהם למטה, אחד בחוץ, והם משחקים יפה מאוד ביניהם, ראינו גם מסירות. מכבי מנסה להסוס אותו, ואנחנו עם צ'יימברס שנותן את הכדור לקטש, וגורדון מיד נדפק אליו. קטש, 3 נקודות. מחזיר את מכבי ליתרון גדול, 10. מהלך גדול של עודד, אבל זה לא מסוג המהלכים שהוא צריך לעשות. מכבי צריכה לחזור למשחק המסודר שלה. צ'וצ'יץ'. NFL דולה ועושה, לא עושה. כדור חוזר אבל שלא. ועכשיו זה בפנים. סל שדה ראשון של נדב NFL, שיש לו מחצית שנייה יותר טובה, אבל עדיין משחק בינוני מאוד בהתקפה. האזורית של ירושלים רקם. אלי גרשון דיבר על עיבודי הכדור, על הלוס בולס. הוא אומר, לירושלים יש 0, למכבי יש 10 כדורים, תקרצו על הרצפה, תקפו את הכדורים, תילחמו. דבר נוסף, היה לו איזשהו דיבור שם עם עדי גורדון, עדי אומר לו, כן לקחת את הזריקה, לא לקחת את הזריקה. פיני מנסה לתת לו ביטחון, אומר לו, קח את המשחק הזה. לקראת סוף המשחק הזה, בינתיים זה 11 למכבי. קטש מוליך את הכדור, ג'אנצ'י בא, מקבל, זורק, קולע, 3 נקודות, מכבי שוב ב-14. בדקות שמכבי נתקעת, זה היה ונשאר האיש של דורון ג'אנצ'י בהפצצה אחת כזאת, פותח את הפלונטר. סל 3 ראשון שלו, 5 של מכבי במשחק. עד עכשיו רק עודד קטש קלה מה-3. עוד החטאה של גורדון, 4 שניות, הקהל צועק, 3, 2, 1, וצ'אמצ'י, 3, ושוב הפועל ירושלים בורחת, ושוב נזרקים חפצים לעברו של פיני גרשון מהקהל של מכבי, ודלזל נורא מן הספסד של ירושלים בניסיון להציל משהו. קולמן, בפנים, 2, ושתי נקודות, וזה יורד ל-69-59. שוב, מכבי תל אביב לא יכולה לשחק על זמן, היא צריכה לשחק התקפה. זה מה שיפה בכדורסל יחסית לענפי ספורט. קולמן עולה, מחטיא, צ'יימברס על הכדור החוזר, ו-NFL לליף, ליף, מקבל את הכדור חזרה,
שתי נקודות. מכבי לא רק שמנצחת פה, היא גם חוגגת בהצגה אדירה. אפשר היה לראות את ההבדל, נוריס קולמן קיבל כדור במקום לתרוס את צ'מברס בדרך לסל, הוא ניסה איזה כליה ערכה, ובצד השני מכבי תל אביב עם הספסל שכרגיל עושה פניות לסיום. מכבי יכולה אפילו להרשות לעצמה הפסד אחד בששת המשחקים שנותרו לה, משום שיש לה יתרון של שני הפסדים על הפועל ירושלים. ירושלים עומדת להפסיד כאן את ההפסד השלישי שלה, הראשון היה להרצליה, השני לחולון. מכבי הפסידה, כזכור לכם, רק תמיד ברדליף היה שם פצוע, אבל אדי גורדון באמת היה פצוע. אף אחד לא מפריע לג'אנצ'י לעשות את שתי הנקודות האלה. המשחק הזה גמור. 86 תל אביב, 69 לירושלים, 17 הפרש, הנקמה כמעט מושלמת. כן, מישהו בירושלים רוצה להתנחם בזה שזה לא 20, שיבוסם לו, אם הוא רוצה גם לבנות על זה שמכבי תל אביב תפסיד שני משחקים מעכשיו עד סוף הליגה, גם שיבוסם לו, אם הוא רוצה לחשוב שירושלים תנצח עד הסוף. הכל כמנהגו נוהג בליגה שלנו, זה המסר שמכבי תל אביב העבירה היום. האמת, ירושלים יכולה להגיד לעצמה שביום אחר, בסיטואציה אחרת שיכולה להכתיב, היא תוכל לנצח כאן ביד אליהו. מכבי תל אביב, את הסטייטמנט שלה בעניין, נתנה הערב.